שלום לכולם, שמי ארנון שחר, מנהל הפורום ביקש שכל אחד יציג את עצמו, מה, איזה ניסיון יש לו, איך הקבוצה תוכל לעזור לו, איך הוא יוכל לעזור לקבוצה, מה השאיפות שלו בעתיד וכו'. אז אני מעדיף לעשות את זה בסרטון. אני מקווה שהמנהל יעלה את הסרטון, אני יותר ורבלי, יותר נוח לי לדבר. אז ככה, שמי ארנון שחר. קניתי את הנכס הראשון שלי בגיל 26-27 ב-100% מינוף. לקחתי את כל ההלוואות, לקחתי 20% מישראל, 80% מארצות הברית, וקניתי את הנכס הראשון שלי בגיל 27 בפיניקס, אריזונה. עברתי את המשבר, הנכס הכפיל את עצמו לפני המשבר, נפל בחזרה למחיר שרכשתי במשבר, וחזר לשיא עוד פעם עכשיו. אני עדיין מחזיק אותו, אני מה שנקרא hold buy, אני קונה נכסים, מחזיק אותם לטווח הארוך. בדרך כלל שאני קונה נכס, אני קונה נכס ל-10 שנים קדימה, 15 שנים קדימה. אני רוצה מה שנקרא לבנות סוג של פורטפוליו של מספר נכסים יחסית גדול, שיכניס לי הכנסה יציבה לטווח הארוך. בדרך כלל בתים למשפחות, בתים שקל לרוב להזכיר אותנו תקופה ארוכה. היה לי אפילו דייר שהיה 7 שנים רצוף בתוך הנכס. מה שאני יכול לתרום לקבוצה זה למעשה את הניסיון שלי מול חברת הניהול שלי, מול דברים שהם פחות טובים ויותר טובים שחוויתי במהלך התקופה. רכשתי עוד מספר נכסים יותר זולים בעוד מספר מדינות בארצות הברית, ובעתיד אני רוצה לרכוש לפחות עוד איזה 7-8 נכסים. בסך הכל הצפי שלי להחזיק בסביבות בין 10-15 נכסים עד שאני יגיע לגיל 60, כרגע אני בן 48, וזהו. אז לכל מי שרוצה לשאול שאלות, אני אשמח לשתף מהניסיון שלי, ושיהיה לכם המשך יום נפלא, ביי, להתראות.